I'm a dying legend. שלום לכולם, כאן רם טיווי, והיום אני בפרק הראשון של מציירים ציור. אז בואו נתחיל. אז הציור הראשון, אני רוקד סמבה עם כלב. בואו נעשה את זה. אוקיי, אז אין לי מושג איך אני אצייר את עצמי. אז אני כאן, אני רוקד סמבה. ככה. אוי, זה יראה כל כך מכוער. יד. נכנסיים מטולטלות. ועכשיו אני אעשה את הפרצוף שלי. לא לשכח, או שט, חורה, חורה, חורה. מה עשיתי לפרצוף שלי? מכוער, כרגיל. אז אוקיי, הפרצוף שלי, פחות או יותר. בוא נטלטל לי את השיער. הרי אני רוקד סמבה. סתם, לא קשור. נעשה עין מכוערת וכלב, כאן. שלום, אני מהכלב. הנה הרגל שלי. פלנק, פלנק, טון. כלבלב וחמודי. כלבלב, שט, מה אני עושה לכלב המסכן? כלבלבי. בוא נעשה לו שן. היה. אבא, אני אבא שלך. אני יודע גם אני. בוא נרקוד סמבה. וסיימנו עם הציור הראשון, אז בואו נעשה חדש. לא נשמור את הזוועה הנוראית הזאת. אז הציור הבא, מכונית. כן, בואו נעשה מכונית. אז קודם כל גלגל. כאן, כאן, מכונית. טוב, אני לא בדיוק יודע איך לצייר את המכונית. זה ככה. חלון, ילד שצורח. אבא, מהר! אלה! אלה! אבא! אלה! עכשיו אתה מסיע אותי, עכשיו! יודעים מה? בוא נהפוך את זה לטקסי. נכתוב פה T וזה ממשיך משם. כן, נראה לי שזאת המכונית. בואו נוסיף לנורה. וואו, איזה יופי. טוב, אז סיימנו עם מכונית. הבא, אני עושה קרב עם אקדחים עם שגב. אז קרב אקדחים עם שגב, אוקיי. אז בואו נצייר קיר. יפה. ככה נע... או, שט, עשיתי רגל ענקית. אוקיי, בוא נחזיק אקדח. למה דווקא קרב אקדחים? למה אפשר לשים רובים? כאילו, רובים זה הרבה יותר מגניב. אקדח. אני השטן עם האקדח. כן, נראה כמו זבוב. אז שגב יהיה ממש כאן. נעשה לו קיר משלו. מחזיק אקדח משלו. הנה, הנה שגב כאן. היי שגב. שגב, כשאתה רואה את הסרטון הזה אני מצטער. זה לא אני. זה לא אני בחרתי. אני לא יודע לצייר אותך כל כך טוב, אז סליחה. אקדח ענק. הנה, הנה אני נותן לך טובה, אקדח ענק. בום. אין דבום. אין דבום. אש. אש, שגב אש.
יפה. טוב, בוא נצייר את הפרצוף. אש. זה אש אדומה, צהובה. כל מה שאש צריכה עליה יהיה כאן. יודעים מה? אני אמלא בדם. שפך לי דם מהבית שכי. אוקיי, סיימנו עם קרב אקדחים עם סגב. זה היה פשוט זוועתי, כמו הקודם. עכשיו, אני אצייר את עצמי, קופץ ממטוס וצועק על הוואקבר. אני צריך לצייר קודם כל אותי, אוקיי. נעשה לי ראש תפוד, אוזני תפוד, אני אוכל תפוד, ואני אסגור את העיניים, כי אני פשוט לא רוצה לראות את התפודים בחיים שלי. ועכשיו, חלק שכולכם ציפיתם לו, על ה... לא, יודעים מה? יודעים מה? לא צריך, אני אכתוב בזה. על הוואקבר. מה אתם אומרים? אני יודע לעשות כתב. אני פשוט יודע, אני מקצוען בלעשות כתב. נשים לעצמי את המצנח. על הוואקבר. יודעים מה? כן, אני אשים ידיים. מטוס. וואו, איזה מטוס יפה. באמת. פעם לא ראיתי מטוס יפה, יפה יותר. טי טי טי. בוא נעשה כאן אישה. דה שט. מה, נציירתי? למה גרמתי? טייס מתרסק כי הוא נרדם. כן, ועכשיו אשן יוצא מהמטוס. הלאה כבר. יש לי רעיון. משהו כזה? כן. אני פיצצתי את המסוק עם שטיקי בומב. מסוק, למה אמרתי מסוק? מטוס. אז עכשיו הציור האחרון שלנו, אני נלחם נגד נבלי העל של באטמן. אז אני לא ממש רואה באטמן, ואני לא ממש ראיתי נבלי על. אני רק יודע שיש את ג'וקר. ואני לא כל כך יודע איך לצייר אותו. אז בשביל זה יש את גוגל. אני אלך לגוגל. ניקח את... זה. נעשה העתק תמונה, נעביר לפה, ו... רגע, ו... וולה. יצירת מופת. אז פרון ג'וקר, אני מצטער, עשיתי אותך ממכוער לעוד יותר מכוער. אצבע, עוד אצבעות, טטטט. שיט. לא בא לי להרוס את עצמי עוד פעם. כן. פשוט רגיל לצייר פרצופים שמחים, אז... זהו. אז כן, זה הכל.
אז תודה שצפיתם חברים, אם אהבתם את הפרק, תכתבו למטה בתגובות גם אם אתם רוצים עוד מהפרקים האלה, אנחנו די בטוח נעשה עוד, אז תיתנו לייק, סאבסקרייב, ביאללה ביי.